דבר אחר, רבי אבא פתח ואמר, איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי. תח הזה, ואילון בני נשה, דלה ידעין, ולה משגיחין בפולחנה דמראון. נתניה, אמר רבי יצחק, בכל יומה ויומה בת קול נפקת מתורה דחורב, ואמר, ואילון לבני נשה מפולחנה דמראון, ואילון לבני נשה מאלבונה דאורייתא. ואמר רבי יהודה, כל מן דהשתדל באורייתא באי עלמא, ומסגל עובדים תבין ירית עלמא שלמה, וכל מן דלה ישתדל באורייתא באי עלמא, ולה עביד עובדים תבין, לה ירית לה היי ולה היי. והתנן, יתמן דירית עלמא כפום אתרה, וכפומה דחזלה. אמר רבי יצחק, רבי יצחק, לה תנן, אלא מן דלת לעובדים תבין כלל. דבר אחר, רבי אבא פתח ואמר, איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, בוא וראה, אוי להם לבני אדם שלא יודעים ולא משגיחים בכבוד אדונם שלמדנו. אמר רבי יצחק, בכל יום ויום יוצאת בת קול מחורב, מהר חורב, ואומרת, אוי להם לבריות מעבודת ריבונם, אוי להם לבריות מלבונה של תורה, שאמר רבי יהודה, כל מי שמשתדל בתורה בעולם הזה ומסגל מעשים טובים יורש עולם שלם, וכל מי שלא משתדל בתורה בעולם הזה ולא עושה מעשים טובים לא יורש לא זה ולא זה. הרי שנינו, יש מי שיורש עולמו כפי מקומו וכפי מה שראוי לו. אמר רבי יצחק, לא שנינו אלא במי שאין לו מעשים טובים כלל. אמר רבי יהודה, אלמלא הוו ידעין בני נשה רחימותה דרכים קודשה ברכו לישראל, הוו שאגין כפריה למרדף אבטרה, וטליה בשעתה דנחת יעקב למצרים, קרא קודשה ברכו לפמניה דילה ואמר להון, כולכון חוטו למצרים, ואנה איכות עם מכון. אמרה שכינתה ריבונה דאלמה, אית צבאות בלא מלכה, אמר לה, איתי מלבנון קלה מלבנון, מעטרה דעדן דמלובן בכל עובדוי, קלה דשכינתה די קלה בחופה, ועזלה הכה דתניה. אמר רבי יהודה, מהי דכתיב ואי ביום קלות משה, קלת כתיב, ביומה דעלת קלה לחופה או שכינתה, דה היא קלה. אמר רבי יהודה, אלמלא היו יודעים בני אדם את האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל, היו שואגים היו כמו כפיר לרדוף אחריו. ששנינו, בשעה שירד יעקב למצרים, קרא הקדוש ברוך הוא לפמליה שלו ואמר להם, כולכם רדו למצרים ואני ארד עמכם. אמרה שכינה, ריבון העולם, יש צבאות בלי מלך? אמר לה, איתי מלבנון קלה, מלבנון ממקום העדן שמלובן בכל מעשיו. קלה זו שכינה שהיא כמו חלה בחופה, והולך זה כמו זה. ששנינו, אמר רבי יהודה, מה זה שכתוב בהי ביום קלות משה? כתוב קלת, ביום שנכנסה קלה לחופה, ושכינה זו הקלה. איתי מלבנון תבואי, מאתר במקדשה דלעלה, תשורי מראש אמנה, מרשע דמן, מרשעון דבני מאמנותה, ומה נהנו יעקב ובנוי, מראש סניר וחרמון, דינון עתידין לקבלה אורייתא דילי, מתורה דחרמון ולהגנה עליהו בגלותיהון, ממעונות עריות, אלין אינון אמין עובדי עבודת כוכבים ומזלות, דדמיין להרווייתה ונמרין דמענין להון בכל פולחנה דקשיו. איתי מלבנון קלה ממקום בית המקדש שלמעלה, תשורי מראש אמנה, מראש של מי? מראשיהם של בני האמונה, ומי הם? יעקב ובנם. ובניו, מראש סניר וחרמון, שהם עתידים לקבל את התורה שלי מהר חרמון ולהגן עליהם בגלותם, ממעונות עריות, אלו הם עמים עובדי כוכבים ומזלות, שדומים לעריות ונמרים, שמענים אותם בכל עבודה קשה. רבי אבא אמר, איתי מלבנון קלה, וכי מלבנון עתת, ועלו ללבנון עולה, אלא אמר רבי אבא, בשעתה דנחתת שכינתה למצרים, נחתו בהדה שיתין ריבו של מלאכי השרת וקודשה ברוך הוא בקדמיתה דאו דכתיב ויעבור מלכם לפניהם ואדוני בראשם. רבי אבא אמר איתי מלבנון קלה וכי מלבנון בא ולא ללבנון עולה אלא אמר רבי אבא בשעה שירדה השכינה למצרים ירדו עמה 60 ריבו של מלאכי השרת
והקדוש ברוך הוא בראשונה, זו שכתוב ויעבור מלכן לפניהם ואדוני בראשם. רבי יצחק אמר, איתי מלבנון קלה דא היא שכינתה, איתי מלבנון תבואי מאתר במקדשה דלאלה, תשורי מראש המנה, מאתר במקדשה דלאלה, ומאתר במקדשה דלתתה. ואמר רבי יהודה, מעולם לא זזה שכינתה מכותלי דמערבה דבמקדשה דכתיב, הנה זה עומד אחר כותלנו, והוא ראש המנה לכל אלמה, מראש סניר וחרמון, מאתרה דאורייתא נפקת לאלמה, ולמה? להגנה על ישראל. ממעונות עריות, אלין אמין עובדי כוכבים ומזלות. רבי יהודן אומר, ממעונות עריות, אלין אינון תלמידי חכמים, להסקה באורייתא במעונות המדרשות ובבתי כנסיות, דינון ארוויין ונאמרים באורייתא. רבי יצחק אמר, איתי מלבנון קלה, זוהי שכינה, איתי מלבנון תבואי ממקום בית המקדש שלמעלה, תשורי מראש המנה, ממקום בית המקדש שלמעלה, ומקום בית המקדש שלמטה, שאמר רבי יהודה, מעולם לא זזה שכינה מכותל המערבי של בית המקדש, שכתוב, הנה זה עומד אחר כותלנו, והוא ראש המנה לכל העולם, מראש סניר וחרמון, ממקום שהתורה יצאה לעולם, ולמה? להגן על ישראל. ממעונות עריות אלו עמים עובדי עבודת כוכבים ומזלות, רבי יהודן אומר, ממעונות עריות אלו תלמידי חכמים שעוסקים בתורה, במעונות המדרשות ובבתי כנסיות שהם עריות ונמרים בתורה. רבי חייא הוה יתיב קמא דרבי שמעון אמר לה, מה החמת אורייתא לממנה בנוי דיעקב, דינון תריסר בקדמיתה ולבתרקן 70 דכתיב כל הנפש לבית יעקב הבא מצרים ה-70, ומה איתם ה-70 ולה יתיר, אמר לה לקבל 70 אומין, דינון באלמה, דינון הבו אומה יחידה לקבל כולהון, ותו אמר לתח הזה, קלדיטין דנערין ענפין יציבין במטה לנהון, ממלן על 70 עממין, נפקין מתריסר גילפין כתורין דאיסטכרן במטה לנהון, למתקלן לארבע רוחי אלמה, הדאו דכתיב יעצב גבולות עמים למספר בני ישראל, ויינו דכתיב כי כארבע רוחות השמיים פרסתי אתכם להחזעה דינון קיימין בגין ישראל, וארבעה לה נאמר אלא כארבע. כמה דאי אפשר לאלמה בלא ארבע רוחות, כך אי אפשר לאלמה בלא ישראל. ויקום מלך חדש, רבי אבא פתח, אשריכם זורעי על כל מים משלחי רגל, השור והחמור, זכאין אינון ישראל, דקודשה ברוך הוא יתראה באור מכל שער אמין, וקריב לון לגבי דכתיב, ובך בחר אדוני להיות לו לעם סגולה, וכתיב כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו, ישראל מדבקין בבקודשה ברוך הוא דכתיב, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. רבי חייא היה יושב בפני רבי שמעון, אמר לו, מה ראתה התורה למנות את בני יעקב שהם 12 בתחילה, ואחר כך 70, שכתוב כל הנפש לבית יעקב הבא מצרים ה-70, ומה הטעם 70 ולא יותר? אמר לו, כנגד 70 אומות שהם בעולם, והם היו אומה יחידה כנגד כולם. ועוד אמר לו, בוא ראה, מפתחות שמאירים ענפים יושבים במסעיהם, ממונים על 70 עמים, יוצאים מתריסר חקיקות וכישורים שמסתובבים במסעותיהם, במשקל ארבע רוחות העולם זו שכתוב יצב גבולות עמים למספר בני ישראל, היינו שכתוב כי כארבע רוחות השמיים פרסתי אתכם, להראות שהם עומדים בשביל ישראל, בארבע לא נאמר אלא כארבע. כמו שאי אפשר לעולם בלי ארבע רוחות, כך אי אפשר לעולם בלי ישראל. והיה קומל חדש, רבי אבא פתח, אשריכם זורעי על כל מים משלחי רגל השור והחמור, אשריהם ישראל, שהקדוש ברוך הוא התרצה בהם מכל שאר העמים, וקרב אותם אליו, שכתוב, ובך בחר אדוני להיות לו לעם סגולה, וכתוב כי חלק אדוני עמו, יעקב חבל נחלתו, ישראל נדבקים בקדוש ברוך הוא, שכתוב, ואתם דבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום, ועלדה זכאין אינון קמה, בגין דאינון זרעין על כל מים, מי על כל מים, דזרעין לצדקה, אומן דזרע לצדקה, כתיב ב, יהיו הווה אומן יהיו מעל שמיים, דא על מדעתי בישראל זרעי זרעה על כל מים. ולכן זכאים הם לפניו, משום שהם זורעים על כל מים. מה זה?
על כל מים שזורים לצדקה, ומי שזורע לצדקה כתוב בו, כי גדול מעל שמיים חסדך, מעל שמיים על כל מים הוא היה. ומי הוא מעל שמיים? זה עולם הבא. וישראל זורעים על כל מים. בספרה דרב יבא סבא הכי אמר כתיב, בגזרת עירין פתגמה הוא מאמר קדישין שאלתה, כל דינין דאי אלמה, וכל גזרין וכל שאלתין כולהו קיימה בחד החלה, דתמן עין בית סנדרין מעיינים בדינין דאלמה, והוא החלה יקרה אחד זכותה בגין דחד דיינין דינה, מהבחין בזכותה דברנש בקדמיתה. בספרו של רבי וסבא כך אמר, כתוב בגזירת מלאכים דבר, ומאמר קדושים שאלה, כל דיני העולם הזה וכל הגזרות וכל הבקשות כולם עומדים באחד אחד, ששם 72 סנדרין מעיינים בדיני העולם. באותו אחד נקרא אחד הזכות, משום שכשדנים דין, מהפכים בזכות האדם בראשונה. מה דלאו אחי בדרכן דאו סתרה אחת, דתמן יהו אתר דקרי חובה, וגנדכל עובדי עובדוי דהו אתר, דנחש אשת זנונים, לא יהיו אלא למהפכה בחובה דברנש, ולמלשן עבדה למראה. מה שאין כן בדרגת אותו הצד האחר, ששם הוא מקום שנקרא חובה, משום שכל מעשה אותו המקום שנחש אשת זנונים, אינו אלא להפך בחטאו של האדם, ולהלשין עבד לאדונו. אינון דאכלה דזכותה, יקרון מים מתוקים, מים צלולים, אינון דאכלה דחובה, יקרון מים מרירים, מהמרים המעררים, באורך עלה דזכותה, לה קיימה אליהם תלת, בני חיה ומזונה. בלב באו אתר דחובה, לה במים מתיקן וצלילן, ולב במים מרירים מלטטין. אותם של אחד הזכות, של אחד הזכות נקראים מים מתוקים, מים צלולים. אותם של אחד החובה נקראים מים מרירים. מהמרים המעררים באותו אחד הזכות לא עומדים שלושת אלה, בנים, חיים ומזונות, ולא באותו מקום של חובה, ולא במים מתוקים וצלולים, ולא במים מרירים מעוררים. ועל די ישראל זרעי כל מים, זרעה קדישה דאולידו על כל מים יהיו, דעליו נכון זרעה דיליון אלא לאלה, ועל דה עוקמו מכל מקום, בעיני חיי ומזונה, לא בזכותה תליה מילתה, אלא במזלה קדישה תליה מילתה, ואתר דה על כל מיה יהיו. ועל זה ישראל זורעים על כל מים, זרע קדוש שהולידו על כל מים הוא, שהרי לא נכון זרע שלהם אלא למעלה, ולכן פרשוע בעלי המשנה, בנים חיים ומזונות אין הדבר תלוי בזכות, אלא הדבר תלוי במזל הקדוש, ומקום זה הוא על כל מים. משלחי רגל השור והחמור דלה איתלון בהו סתרה בישה כלום, משדרן מניו כל חולקין בישין, ומדבקין בהו סתרה טבה, וכל קדושין אלאין שור וחמור, קד מזדווגן כחדה, תרין פגעין בישין אינון לאלמה, שור סתרה דדינה קשיה היו, וידבקותה דסתר קדישה יהיו, חמור כדסדבק בעדי דיו מסדרה אחת, תרין פגיעין בישין אינון לאנמה. משלחי רגל השור והחמור שאין להם באותו צד הרע כלום, משולחים מהם כל החלקים הרעים, ונדבקים באותו הצד הטוב של כל הקדושות העליונות. שור וחמור כאשר הם מזדווגים כאחד, הם שני פגעים רעים לעולם, שור הוא צד הדין הקשה, והוא נדבק בצד הקדושה. החמור שמזדווג עמו, שהוא מצד האחר, הם שני פגעים רעים לעולם. ועל דה שמעון תוקפה דדינה קשי אהבה בה, ואחד מזדווגן כחדה לה יחיל עלו על המזבל. ובגין כך, לא תחרוש בשור ובחמור חדיו, ועל דה שדר יעקב לאסב. מלעדה דכתיב, ואי לי שור וחמור, ואיליו דמאיך יעקב גרמה, דחילו סגי הנפל בה באסב. ועל זה שמעון היה תוקף הדין הקשה, וכשמזדווג עם לוי כאחד, לא יכול העולם לסבול, ומשום כך לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. ועל זה שלח יעקב לעשיו דבר זה, שכתוב ואי לי שור וחמור, ואם יעקב לא הנמיך עצמו, פחד רב היה נופל על עשיו. ויקום מלך חדש על מצרים, בספרה דרב אמנונה סבא האחי אתמר, מי דכתיב ויקום מלך חדש על מצרים, תחזה כל עמין דאלמה וכל מלכים דאלמה,
לא התקפו בשירות הנהון, אלא בגינה יהוד ישראל. מצרים לא אהבו שרתין על כל אלמה עד דעתו ישראל, והלו תמן בגלותה. כדין התקפו על שער אמין דאלמה, בבל לא התקפו על כל אמין דאלמה, אלא בגיל ישראל ולהביין בגלותיהון. אדום לא התקפו על כל אמין דאלמה, אלא בגיל נודו ישראל, ישראל ולהביין בגלותיהון. דאמין אלין בשפרותה עבו בשער אמין, ומאכין עבו מכולהו, בגיל ישראל תקפו. ויקום מלך חדש על מצרים, בספרו של רב אמונה סבא כך נאמר, מהו שכתוב ויקום מלך חדש על מצרים, בו הוא רואה כל עמי העולם וכל מלכי העולם לא התחזקו בשלטונם אלא בשביל ישראל. מצרים לא היו שולטים על העולם עד שבאו ישראל ונכנסו שם לגלות. אז התחזקו על שאר עמי העולם, בבל לא התחזקו על כל עמי העולם אלא בשביל שישראל יהיו בגלות שלהם. אדום לא התחזקו על כל עמי העולם אלא משום שישראל יהיו בגלות שלהם, שהרי עמים אלו היו בשפלות בשער העמים ונמוכים היו מכולם, ובגלל ישראל התחזקו. מצרים לכתיב מבית עבדים, עבדים עיקרון ממש, דעה מצרים בשפלותה דשער עמים עבו, בבל דכתיב הן ארץ כסדים זה העם לא היה, אדום דכתיב הנה קטון את עתיך בגויים בזוי אתה מאוד. מצרים שכתוב מבית עבדים, עבדים ממש נקראו, שהרי מצרים היו בשפלות של שאר העמים. בבל שכתוב הן ארץ כסדים זה העם לא היה, אדום שכתוב הנה קטון את עתיך בגויים בזוי אתה מאוד. וכולהו לא נטלו תוקפה אלא בגינהון לישראל, נחד ישראל בגלותיהון, מיד מתתקפה על כל שאר עמין דאלמה, מי תאמה בגין ישראל אינון בלחודי הוא לקבל כל עמין דאלמה, כדאלו ישראל בגלותה דמצרים, מיד הבא קימה למצרים ותקף שולטנותה דלהון לאלה על כל שאר עמין. דכתיב ויקום מלך חדש על מצרים ויקום קימה הבא לון. דתקף בכמה הוא ממנה שולטנותה למצרים ותיעיב לתוקפה ושולטנותה על כל ממנן דשאר אמין, דעה בקדמיתה אית שולטנותה להאו ממנה דלאלה ולוותר לאמה דלה דלתתה. בגין כך ביקום מלך חדש של מצרים דהו ממנה דלהון, חדש הווה דעד יומה הדין להווה לשולטנה על שער אמין, אשתה התקם לשלטה על כל שער אמין דאלמה, וכתין התקיים תחת שלוש רגזי הארץ, תחת עבד כי ימלוך. וכולם לא נטלו תוקף אלא בגלל ישראל, שכשישראל בגלות שלהם מיד מתחזקים על כל שאר העמים שבעולם. מה הטעם? משום שישראל הם לבדם כנגד כל עמי העולם. כשנכנסו ישראל לגלות מצרים, מיד הייתה קימה למצרים והתחזק שלטונם מעל כל שאר העמים, שכתוב ויקום מלך חדש על מצרים. ויקום קימה הייתה להם שהתחזק וקם אותו ממונה השלטון של מצרים, ונתנו לו תוקף ושלטון על כל ממוני שאר העמים. שהרי בראשונה יש שלטון לאותו הממונה שלמעלה, ואחר כך לעם שלו שלמטה. משום כך ויקום מלך חדש על מצרים, וכולם לא נטלו תוקף אלא בגלל ישראל, שכשישראל בגלות שלהם מיד מתחזקים על כל שאר העמים שבעולם. מה הטעם? משום שישראל הם לבדם כנגד כל עמי העולם. כשנכנסו ישראל לגלות מצרים, מיד הייתה קימה למצרים והתחזק שלטונם מעל כל שאר העמים, שכתוב ויקום מלך חדש על מצרים. ויקום קימה הייתה להם שהתחזק וקם אותו ממונה השלטון של מצרים, וניתנו לו תוקף ושלטון על כל ממונה שאר העמים. שהרי בראשונה יש שלטון לאותו הממונה שלמעלה, ואחר כך לעם שלו שלמטה. משום כך ויקום מלך חדש על מצרים, זהו הממונה שלהם חדש היה, שעד היום הזה לא היה לו שלטון על שאר העמים, ועכשיו הוא קם לשלוט על כל שאר עמי העולם, ואז התקיים תחת שלום רגזה ארץ תחת עבד כי ימלוך. רבי חייא אמר, תלתין יומין עד לה יתה תוקפה לעמה בהראה
או עד לה תתה תבירו לעמה בהראה, מכריזה באלמה האו מילה, ולזמנין להתמסר האו מילה בפומה דרביה, ולזמנין לינון בני נשא דלת בו דעתה, ולזמנין מסר האו מילה, התמסר בפומה דאופה ומכריזה באלמה. ולתמן דהשגח בו, כד עם הזכאין התמסר האו מילה, לינון ראשים זכאין דאלמה, בגין דיודיו לון ויתובון למריאון וחד לב, אינון וחד לב אינון זכאין הווה כדקאמרן. רביחי אמר 30 יום עד שלא יבוא תוקף לעם בארץ, או עד שלא יבוא שבר לעם בארץ, מכריזים בעולם על אותו הדבר, ולפעמים שנמסר הדבר בפי התינוקות, ולפעמים לאותם בני אדם חסרי דעת, ולפעמים נמסר אותו הדבר בפי העופות, ומכריזים בעולם ואין מי שישגיח בהם, כשהעולם הם צדיקים. נמסר אותו דבר לאותם ראשים צדיקים של העולם כדי שיודיעו להם וישובו לריבונם, וכשאינם צדיקים זה כפי שאמרנו. רבי אלעזר הווה יתיב יום אחד אתר הדלוד, והווה יתיב אמר רבי אבא ורבי יהודה ורבי יוסי. אמר רבי יוסי, אמא לכו מדה חמית יומדה, וצפה חמית בנאורה, חמית חד אופה, ואהבת האיש סקף לאלה תלת זמנה, ומאיך חד ואהבה אמר, אלאה אלאה ביומה דת עשה, וקיין תלת ממנן זקיפין, שולטנין על הרעה, חד יתיב דלה יתיב. האברו לבנורה דדליק, מעברין קיימה, מעברין שולטנה, תלת צמחין, שליטין אלאהין קיימין על אלמה. רבי אלעזר היה יושב יום אחד על שער לוד. והיה יושב עמו רבי אבא ורבי יהודה ורבי יוסי. אמר רבי יוסי, אומר לכם מה שראיתי היום הזה בבוקר, קמתי באור, ראיתי אוף אחד שהיה טס ועולה למעלה שלוש פעמים, ומנמיך פעם אחת, והיה אומר עליונים עליונים. ביום זה פורחים הרקיעים שלושה ממונים זקופים מושלים על הארץ. אחד יושב שלא יושב, העבירו אותו באש דולקת, מעבירים את קיומו, מעבירים את שלטונו, שלושה תומכים שליטים עליונים עומדים על העולם. רמינה לאו אופה קלה, אמינה לאופה אופה, אמה לתלת דקיימין ממנן ואחד למעברין שולטני. מה נינון? רמה לתלת גירין אלין מגדפה ימינה ודין אחד משמאלה ולידנה מי רמיזה. זרקתי לאותו אוף רגב אפר. ואמרתי לו, אוף אוף, אמור לי שלושה שעומדים ממונים ואחד שהעבירו שלטונו מהם. זרקתי שלושה חיצים מכנף ימינו וזה אחד משמאל, ולא ידעתי למה הוא רומז. נסיב לאור רבי אלעזר, נחית להו לנחירוי, נפק דמה מנחירוי. אמר, ודאי תלת שלטני הממין כימין ברומי בהראה, וזמנין למעבד גזרין בשין לישראל מסתרה דרומאה. נסיב האור גירה דמגדפה סמלה, ערך ונפק ישתה וכמה מיני. אמר שולטנה דמצראה, העידו וזמין, חד מלכה דרומאה, לעברה בכל הראה. ולמנעה במצרים רברבי תריסין, וסתיר בניין, ובני סיטרין. רמלון רבי לזר להראה, נפלו אלין תילת על אחד דמסיטרה סמלה. לקח אותם רבי לזר, הוריד אותם לנחיריו, ויצא דם מנחיריו. אמר ודאי שלושה שלטי עמים עומדים ברומי בארץ ועתידים לעשות גזרות רעות לישראל מצד הרומאים. לקח אותו חץ מכנף שמאל, הריח ויצא אש שחורה ממנו. אמר שלטון המצרים העבירו ועתיד לעבור מלך אחד של הרומאים בכל הארץ ולמנות במצרים שרי מלחמה גדולים וסותר בניין ובונה את הסתורים. זרק אותם רבי לזר לארץ, נפלו שלושת אלה על האחד שמצד שמאל. עד דהבו יצבי, אבר חד ינוקה ואב הקרי, מסע מצרים הנה, השם רוכב על אב קל ובא מצרים. אבר תמיינה חברה, אמר וארץ מצרים תהיה שממה. האבר תליטאה חברה, ואמר ועבדה חוכמת מצרים. חמו האו גירה דגדפה, סמלה דעיתוקד ותלת אחרנין דאבו עלה, לאי תוקדן. עד שהיו יושבים, עבר תינוק אחד והיה קורא, מסע מצרים, הנה אדוני רוכב על אב קל ובא מצרים, עבר חברו השני ואמר,
בארץ מצרים תהיה שממה. עבר חברו השלישי ואמר, ועבדה חוכמת מצרים. ראו שאותו חץ של כנף שמאל נשרף, ושלושת האחרים שהיו עליו לא נשרפו. אמר רבי אלעזר, היי דעופה והד דרדקה כולה אוחד, וכולה נבואה אלעם, ובאה קודשה ברוך הוא להחזאה לן סתרי אלעה דהו עביד, עדה עוד הכתיב, כי לא יעשה אדוני אלוהים דבר, כי אם גילה סודו אל עבדיו הנביאים. אמר רבי אלעזר, מה שאמר העוף והתינוקות, הכל דבר אחד והכל הוא נבואה עליונה. ורצה הקדוש ברוך הוא להראות לנו נסתרות עליונות שהוא עושה. זהו שכתוב, כי לא יעשה אדוני אלוהים דבר, כי אם גילה סודו אל עבדיו הנביאים. וחכימי עדיפי מנביאי בכל זמן. דהה, לנביאי לזמנין שרת עליי רוח קודשה ולזמנין לה, וחכימין לה יעדי מנעון רוח קודשה אפילו רגעה חדה. לידעין מדי לאלה ותתה, ולה באו לגלעה. אמר רבי יוסף, כולה חוכמתה וחוכמתה דרבי אלעזר יתר מכולהו. רבי אבא אמר, אלמלא לא אהבו חכימין, לא אהבו ידעין בינינה השם, מה הוא אורייתה ומה פיקודי דמרי אלמה, ולה התפרשה רוחה דבני נשם מרוחה דבעירה. ועדיפים חכמים מנביאים בכל זמן, שרי על הנביאים לפעמים שורי רוח הקודש ולפעמים לא, ומהחכמים לא זזה רוח הקודש אפילו רגע אחד, שיודעים מה שלמעלה ולמטה, ולא רצו לגלות. אמר רבי יוסי, הכל זה חוכמה, וחוכמת רבי אלעזר יתרה מכולם. רבי אבא אמר, אלמלא לא היו חכמים, לא היו יודעים בני אדם מהי תורה ומה המצוות של ריבון העולם, בלי הבדל בין רוח בני אדם לרוח הבהמה. אמר רבי יצחק קד, הייתי קודשה ברוך הוא דינה על אלמה בקדמיתה אבי דינה, והוא ממנה דממנה עליו לאלה דכתיב, יפקוד אדוני על צבא מרום במרום ועל מלאכי האדמה על האדמה. אמר רבי יצחק, שמביא הקדוש ברוך הוא דין על העם, בראשונה הוא עושה דין באותו הממונה עליהם למעלה, שכתוב יפקוד אדוני על צבא המרום במרום ועל מלאכי האדמה על האדמה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.